ביום חמישי הזכרנו שבמסורה, בתנ״ך, כתוב שלוש פעמים ונשמע. אחד כתוב בפרשת השבוע, ונשמע קולו בבואי לקודש. זה בפרשה שלנו. ונשמע קולו בבואי לקודש. יש בפרשת משפטים שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, ויש במגילת אסתר ש... ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מדינות מלכותו כי רבה היא. כתוב במדרש שחנניה, מישאל ועזריה, נבוכדנצר אמר להם שיבואו לעבוד הצלם. אז חנניה, מישאל ועזריה אמרו לו, אדוננו המלך, מה שאתה תצווה עלינו במס, בארנונה, אנחנו מוכנים לעשות. אבל בדברים שהם שייכים לענייני שמיים, את וכלבה שווין. אתה והכלב אותו דבר. וכתוב במדרש שאדם שמבטל את הרצון שלו מול רצון השם, זאת אומרת, אם באמת אדם כובש את הרצונות שלו מול רצון השם, אז הוא זוכה, ככה המדרש אומר, שכשהוא יתפלל, אז הקדוש ברוך הוא ישמע על התפילה שלו. אם אתה מבטל את הרצון שלך, הקדוש ברוך הוא ישמע את התפילה שלך. אז לפי זה, אז מובן טוב המסורה. כתוב במסורה, ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מדינות מלכותו. הם, חנניה, מישאל ועזריה, אמרו לו, אדוננו המלך, ונשמע פתגם המלך, אתה רוצה שאנחנו נשמע את מה שאתה אומר, ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מדינות מלכותו. מה שאתה תגיד במדינות המלכות שלך על מיסים וארנונה, אנחנו מוכנים לשמוע. אבל בדברים אחרים, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אנחנו שומעים רק לקדוש ברוך הוא. ומי שעושה ככה, אתה יודע מה הוא זוכה? שנשמע קולו בבואי לקודש. שכשהוא יבקש משהו מהקדוש ברוך הוא, אז נשמע קולו בבואי לקודש, אז הקדוש ברוך הוא ישמע לו. גם כן יקשיב לו לתפילות שלו. אבשלום שבדרון, המגיד הירושלמי, הוא סיפר שהוא היה פעם בארצות הברית, וקרא לו איזה רב אחד. הרב הזה היה רב של בית חולים שם, והוא אמר לו, יש לי משהו, יש לי סיפור מעניין בשבילך. הוא סיפר לו שבהזדמנות אחת, קראו לו לרב בית חולים, איזה נערה צעירה, יהודיה, סיפרה לו שאח שלה עבר תאונת דרכים קטלנית, ועכשיו זה הרגעים האחרונים של החיים שלו. אז צריך לבוא להגיד את שמע ישראל, וידוי. אז הוא מיד בא, רב בית החולים, מיד בא, רואה, יושב שם איזה ילד מרוסק, כולו מחובר למכשירים, מלא צינורות, והמכשירים ככה קופצים. אז היא, תוך כדי הסערה שלה, שלה בוכה וזה, היא אומרת לו, לרב, שאבא שלה, הוא נמצא בבית אבות לא רחוק מפה, וצריך ללכת לספר לו. אבא שלה בכלל לא יודע שהבן עבר תאונת דרכים כזאת קשה. אז הוא הלך, אז אמרו, טוב, מי ילך לספר לו? הרב של בית החולים, לך תספר לו. הוא אמר, אני הייתי צריך ללכת לספר לאבא. החליטו שמקום לספר לאבא, אז יביאו אותו לבית החולים, לקצר את התהליך. הביאו אותו לבית החולים, והתחילו להכין אותו, אומר לו שהילד שלו עבר תאונת דרכים, והמצב קשה, והוא רואה שהאבא נשאר אדיש. לא מזיז לו. אמרו, תשמע, צריך פסיכיאטר דחוף, הבן אדם, או שהוא אף פעם לא היה לו שכל, או שעכשיו, תוך כדי, לא שמת לב, והוא כבר קיבל איזה משהו בעיה. הרב ראה שהוא לא מבין, אמר, תשמע, אנחנו נביא אותו ליד המיטה, אם הוא יזהה את הילד, טוב, אם לא, נגיד לו, הקרנה, הקטונת בן חי, אם לא, תשמע, זה... הכניסו אותו לחדר שם, לטיפול נמרץ, מראים לו את הנער, והאבא מסתכל, אמר, טוב, בסדר, אני הולך. הרב אומר לו, תגיד לי, אתה קרה לך משהו, זז לך משהו, שבכלל לא היה לך משהו בפנים. תראה, זה הילד שלך. אז אמר לו, תקשיב, תקשיב. אומר לו, תשמע, אני, כשהייתי בצעירותי, הייתי ברדין, העירה של החפץ חיים. והחפץ חיים חיבר את המשנה ברורה, ולפני שהוא פרסם את זה לרבים, אז הוא הוציא קבצים קטנים, וביקש מקבוצה של בעלי בתים שיקראו את המשנה ברורה, כי הוא אמר, הרי אני פרסמתי את זה בשביל הציבור, אז אני רוצה לדעת אם זה מובן או שלא מובן. אם זה לא מובן, אז מה, אני צריך שזה יהיה מובן. הוא אומר, ואני הייתי אחד מהקבוצה האלה שיושבים ולומדים את המשנה ברורה. וכשסיימנו, אז אומר, החפץ חיים ברך אותי בשתי ברכות.
ברכה אחת הוא ברך אותי שאני אזכה לאריכות ימים ושנים, והברכה השנייה הוא ברך אותי שלא ימותו ילדיי בחיי. הוא אומר, אני סך הכל בן 76, ככה שהברכה הראשונה של החפץ חיים לא התקיימה, לא נראה שהוא הולך לעזוב את העולם בקרוב, והברכה אם כן מובטח לו שכל זמן שהוא חי לא ימות הבן בחייו, אז הוא יודע שזה העניין של שניות ויהיה פה נס, הוא לא יודע איך, אבל יהיה פה נס ואין לו מה לעשות. תבואו תבשרו לי כשאני אהיה בבית אבות. והוא אומר, וככה היה, ככה הרב הזה מספר, הרופאים פשוט לא האמינו למראה עיניהם, אבל הנס קרה, והילד הזה קם על רגליו והיה לאחד האדם. זה מראה לך מי האיש החפץ חיים, מי שמבטל את הרצונות שלו, בטל רצונך מפני רצונו, מי שמבטל את הרצון שלו לפני הקדוש ברוך הוא, אז גם הקדוש ברוך הוא כביכול מבטל את רצונו ועושה את רצון האדם. זה ונשמע קולו ובואי לקודש. אם האדם אומר כל אשר דיבר נעשה ונשמע, אז גם הקדוש ברוך הוא יגיד לו ונשמע קולו ובואי לקודש. כשאתה תתפלל אליי אז גם אני אשמע את הקול שלך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.